לפני 10 שנים הכריזה ממשלת ישראל על יום הלב שנציין בשבת הבאה בכ"א בטבת, יום הולדתו של אליעזר בן יהודה. השנה אנחנו מציינים 100 שנים לפטירתו של אליעזר בן יהודה מחיי השפה העברית, אבל במשך שבוע שלם עוסקים בעברית, וזה חשוב. ביום שבוע בירושלים עברית, עם הלשונאי ירעם נתניהו. שלום ירעם. שלום ירעם. כן. מה שלומך? שלום שלום. תודה. נספר שאתה יועץ לשון אצלנו בכאן 11, מרצה ללשון, גם מגיש את ההסקט קולולושה, וגם בעל טיק טוק לשוני. עוד מעט נדבר, נסביר במה מדובר, למי שלא מכיר, אבל קודם לכן אולי נפתח בפרשת השבוע. כן, משהו מעניין בפרשה. אנחנו כתוב על יוסף, כן. יעקב מברך את בניו, וכתוב וישלח ישראל את ימינו וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, נכון? ואת סמולו על ראש מנשה, סיכל את ידיו כי מנשה הבכור. בעברית שלנו, סיכול ידיים והצלבה של ידיים. סיכול רגליים זה גם הצלבה של ידיים, ויש לנו גם סיכול אותיות בלשון, נגיד סמלה, סלמה, נכון בתנך, כבש, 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 כן. אז זה סיכול אותיות. עכשיו, לכאורה, אם זה ההסבר בפסוק, שסיכל את ידיו, הכוונה הצליב את ידיו, כלומר הוא הפך את הידיים שלו, לא כך ברור מה הקשר בין סיכל, שזה שורש סין כף למד, למילה שכל. הרי הצלבה ושכל זה לא בדיוק קשור. מי שמסתכל על הפרשנים, כמעט כולם מסבירים שסיכל את ידיו, הכוונה שהוא עשה בשכל. כלומר, יעקב עשה בשכל, בשכל ומחשבה, הוא הפך את... זה לא שסיכל את ידיו, זה סיכום של מה שנאמר לפני כן, שהוא שלח את יד ימין לכאן ואת יד שמאל לשם, אלא פשוט יעקב עשה בשכל. וכיוון שעשה בשכל פה, זה המשמעות שלו שהוא הצליב את הידיים, המילה הזאת קיבלה את המשמעות של הצלבה. אז זה משהו מאוד מאוד יפה, איך, איך משמעויות, איך מילה מקבלת משמעות. ובאמת, לפי ההסבר הזה, ברור מה הקשר בין שכל לבין סיכל. כן. זהו, זה משהו נחמד מהפרשה. נוהגים להצליב את ידיהם כשהם מברכים את ה... והכל בא מתוך שכל, יפה. זאת אומרת שיעקב חשב לפני שהוא עשה את הפעולה הזו, ועשה זאת כן, הוא אומר, ידעתי, שכלם. כן. ידעתי בני ידעתי, הוא ידע במה מדובר. בוא נדבר קצת על העברית. אתה מרחוב העברית שלנו היום, העברית רחוב, האקדמיה, העברית בכלל, או שזה הולך ומדדר, או שאולי הפוך. תראה, אמר הרצל בזמנו שאי אפשר לקנות כרטיס לרכבת בעברית. וכל מיני אנשים בתקופה ההיא היו בטוחים שאין סיכוי שהעברית תהיה שפה חיה, וכאמור יקנו גם כרטיס לרכבת. היום אנחנו קונים לא רק כרטיס לרכבת, אנחנו גם טסים לכל העולם בעברית. אין ספק שהעברית היא נס, ואילו הם היו חיים, אותם אנשים אז שאמרו שזה לא ייתכן, הם היו בהלם. תראה, יש סלנג וקוראים דברים, וכל שפה חיה מתפתחת, וזה חלק מהמאפיינים של שפה. אז אני לא כל כך שותף לנאי ולבכי, אני כן שותף לנאי ולבכי שהיום לצערי, לא כל כך קוראים ולא מבינים. שמעתי פעם את המזכירה המדעית של הקרן הלשון העברית, רונית גדיש, אומרת, לא יודע, שאנחנו היינו קטנים, אז היה לנו המון המון, בבגרות היה חלק מרכזי לתיקוני הגייה. היום 50% מהבגרות זה רק הבנה והבאה. כלומר, המצב הוא שהם לא, אנשים, ילדים, הדור החדש, קורא ולא מבין, אז רונית גדיש אמרה, אי אפשר להתעסק באמור כך או לא אמור כך, כשהתלמידים עוד לא מבינים מה הם קוראים בכלל, שזה שלב אחד אחורה. שזו, עכשיו, זו בעיה גם קצת כללית, שפחות קוראים, כי יש עולם מכשירים החדשים האלה, ויש גירויים אחרים של טלוויזיה וטלפונים, אז בעולם באופן כללי פחות קוראים. זה לא מיוחד דווקא לעם ישראל. אבל יש גם דברים מיוחדים לנו במערכת החינוך שלנו, אבל זה כבר נושא אחר. כן, בכלל... כן. כן, בכלל... רק רציתי... השפה... כן, תמשיך. כן, תשלים, ירם. לא, רק רציתי לסכם שזה נס, מדהים שאנחנו מדברים עברית, יש כאמור תמיד מלא תקן ותמיד מתלוננים על הדור הבא, ויש גם סיבות כנראה למדוע, אבל צריך לקחת בהם פרופורציות. כן, אם נתלונן על הדור הבא, אז...
מדברים מקצרים, אוריינטיות, אין צורך את כל השפה העברית להכניס, אני רוצה למסור איזשהו מסר, גם הדיבור הוא מאוד מהיר ובולעים הרבה מילים, ובכלל השימוש במילים סבבה וכאילו וכאילו וכאילו. אז אגב, אתה מדבר גם על קיצורים וגם על סלנג, אז נתחיל מזה שמילים לועזיות נכנסו כבר בתנ"ך, זה לא המצאה שלנו, שבאופן טבעי תמיד כשיש שפה במגע עם שפה אחרת, כל שפה בינלאומית, נגיד בתקופת המקרא, אם זו ארמית, או אקדית, או אפילו כשהיינו במצרים, אז בפרשת השבוע הבאה כבר יש אחו, מילה מצרית, ועוד כל מיני מילים שנכנסו, אז זה קורה לנו בעברית גם היום עם האנגלית, שהיא שפה בינלאומית, וזה קרה לפני, בדור הקודם קודם, במאה התחייה, מה שנקרא, עם היידיש או גרמנית, בתקופת חז"ל היוונית השפיעה הרבה על העברית, המילה סנהדרין, שזה המוסד הקדוש ביותר בעם ישראל, מילה שאינה עברית, אז התופעות האלה תמיד תמיד קורות. עכשיו דיברת על קיצורים, אז אני רוצה להגיד משהו שאולי רבים יודעים, במגילות בר כוכבה שהוא כתב לחיילים שלו, הוא כותב כמו שהוא מדבר, והם אמרו תא, כלומר את הספר נגיד, תן לי את הספר, ואתה יודע, אנחנו אומרים, כולנו אומרים את הספר, כולנו כותבים את הספר. הוא כתב במגילה, לחיילים שלו, מעיד אני עליי את השמיים ולא את השמיים. עכשיו זה מעיד על זה שהם דיברו ככה והם לא הקפידו לכתוב את, כלומר אנחנו במצב יותר טוב מהם, ואנחנו לא המצאנו את הקיצורים האלו, זה מה שאני מנסה להגיד. ואני יודע שוב, היום כותבים בהודעות, אז רוצים לקצר, כמה שיותר קצר, אז כותבים נראה לי במילה אחת, משהו בלי ה, כי כבר לא שומעים את ה, אומרים משהו. כן. נראה לי זה נשמע במילה אחת. כן. גם בכלל יש התערערות של היצורים, אתה יודע, לאט לאט, ההם העלם את הכל נהיה א', עברית שפה קשה, אבל בכל זאת בעולם הגדול, עזוב את הקשה, בוא נתמקד ביפה. בעולם הגדול לקחו מאיתנו כמה מילים, נכון? שגם בתפוצות או הגויים מדברים כך. מה למשל? כן, אז יש את הדברים הקלאסיים שזה אמן והללויה, שזה לקחו מאיתנו, אתה שומע בהרבה סרטים, אתה רואה בנטפליקס או לא יודע איפה, אז אתה רואה שאומרים אמן או איימן וכל מיני, והללויה, פרייז דה לורד, הללויה. יש המילה שבת נכנסה להרבה הרבה שפות, שאומרים גם סבארן, גם באנגלית וגם ברוסית, ואני לא בקיא בכל השפות, אני לא יודע להגיד את זה, אולי אתה יודע רוסית או אילו שפות אתה יודע. אוקיי. מה? לא, שבת לא יודע, שבת כאן, זה מילה מאוד נפוצה, כן. נכון, אז לקחו מהשפה העברית, הנוצרים מדברים על סוף העולם ארמגדון, גם היה סרט כזה עם ברוס וויליס לפני הרבה הרבה שנים. נכון. אז ארמגדון זה בעצם עיוות מסוים של הר מגידו. הר מגידו זה גם כן בעברית. עכשיו, יש משהו מאוד מאוד נחמד, אנשים לא יודעים, באוניברסיטת ייל, בארצות הברית, הסמליל שלה, הלוגו שלה, הרשמי, יש אותיות עבריות. כתוב בעברית, אורים ותומים. שלנו, עכשיו אנחנו בארץ, כל מיני חברות, כותבים לא בעברית, כי זה לא יעל להם, אז יש לנו יס, ויש לנו הוט, כותבים באותיות לא עבריות, ששם בחוץ לארץ בנחר הגויים, כותבים באותיות עבריות. כמובן כתוב גם יל באנגלית, כן, אבל כתוב אורים ותומים בכתב שלנו, אז צריך ככה לדעת שהעברית מקנאים בנו, והעברית היא באמת שפה גם יפה, אולי קצת קשה, אבל אני לא חושב, אגב, בצרפתית, כשרוצים להגיד משהו שהוא לא ברור, אומר, אנחנו אומרים, אתה מדבר איתי סינית, נכון? מי שמדבר איתי, אני לא מבין מה הוא אומר, אתה מדבר איתי ג'יבריש או סינית. בצרפת הם אומרים, אני לא יודע להגיד את זה בצרפתית, אבל משהו להיברו, הם אומרים את זה, בעצם אתה מדבר איתי עברית, כי עברית נתפסת כשפה, כמו שלנו הסינית נתפסת כמשהו קשה, כן, אז אצלם זה עברית. הסינית שלנו זה העברית של הצרפתים. כן, כן, זה דברים מאוד מאוד מעניינים. זה טלפון או שזה כבר עבר מן העולם? שמה, שמה? וואי, אני לא שומע אותך פתאום. זה עדיין סך רחוק? סך רחוק. אז יש כל מיני אגדות שמהלכות בציבור שטלפון זה סך רחוק. אם תרצה אני אתן עוד כמה. המילה הזאת מעולם לא אושרה. זו הייתה, משפחת בן יהודה ניסתה לקדם את המילה הזאת, אבל היא מעולם לא אושרה בשום מקום, ולכן טלפון בעברית הוא טלפון, או אם אתה מתעקש, טלפון. יש גם אגדה כזאת שאמבולנס זה פגר שגר,
לא יודע אם יצא לך לשמוע את זה, וטלוויזיה היא טבטת, ופיג'אמה היא נמנמת, אז צריך להיזהר מהאגדות האלה, אמבולנס הוא אמבולנס, וטלוויזיה היא טלוויזיה, ועוד, לא כל דבר שאומרים זה נכון. יש לי עוד דוגמה ממש ממש נחמדה, אם יש לנו זמן, יש לנו זמן עוד משהו אחד נחמד? כן. יש עוד אגדה כזאת שב... יש עוד אגדה שאנשים אומרים, תקשיב, זה לא מנומס להגיד אני ואתה, אתה צריך להגיד אתה ואני, או אני יודע, שלומי ואני, ולא אני ושלומי, נכון? אף פעם שיש שיר, אני ואתה נשנה את העולם, אז היום אולי כותבים אותו, אתה ואני נשנה, כי זה לא מכובד, אתה מקדים את עצמך, אתה גאוותן. כן. זה לא מנומס. העניין הוא שמי שבודק במקורות של העברית, רואה שזו דרך העברית. כלומר, בעברית, סתם דוגמה, יעקב אומר ללבן, לפני לא הרבה מהפרשות שלנו, ואתה לך נכרתה ברית, אני ואתה. יעקב אומר ליוסף, בפרשה הקודמת, הבוא נבוא אני ואינך ואחיך להשתחוות לך ארצה. פרעה אומר בפרשה הבאה, או הבאה הבאה, למשה, אני ואני ועמי הרשעים. משה אומר לקדוש ברוך הוא, מצאתי חן בעיניך, אני ועמך. יפתח אומר, איש ריב הייתי אני ועמי. תמיד במקורות שלנו, גם מלשון חז"ל, אני והארי שבחבורה, תמיד אני קודם. אז תשאל אותי, אז איך הגענו לסיפור הזה של היפוך הסדר, שצריך להגיד הוא ואני? זה בא מנימוס של ארצות אירופה. זאת אומרת, אנחנו מושפעים הרבה משפות אירופה, באירופה שם לא מנומס להגיד אני ואתה, לפחות לא בחלק מהשפות, והלבישו את זה לשפה העברית. אבל צריך לדעת שבדרך העברית אין שום בעיה, וזו הדרך הקלאסית של השפה העברית, להגיד אני ואתה, זה לא מעיד על שום גאווה, על שום דבר, ככה זה בעברית. וזה יפה וזה נהדר. זאת אומרת שמוץ, אנחנו חושבים לקחת הם, אבל הם לקחו מאיתנו את המילה חוצפה, למשל, שזה תפס נכון, גם כן. נכון, ואפילו לדעתי מופיע במילון ובסטר, אני חושב שבמילון המילה הזאת נכנסה, חוצפה. כן, נכון. אפשר אותך, כן. ירעם נתניהו, הסקט קולולושה. כן, קולולושה הוא הסקט שעוסק בשפה העברית, דברים מגניבים בשפה העברית. למשל, איך יודעים אם אדם דובר אמת או שקר רק לפי העברית שלו? זה ממש פוליגרף של שפה. ראיינתי שם את דוקטור רקפת דילמון. למשל, למה צריך כל כך הרבה צלילים, יש לנו תנועת אה בעברית, יש גם צרה, גם סגול, גם שוונה וגם חטב סגול. למה, מה הסיפור של סימני הניקוד? למה צריך כל כך הרבה כשיש בסך הכל חמש תנועות בשפה העברית? ועוד באמת דברים מגניבים, למה צריך בשכר או נקבה בדברים שהם דוממים, מה זכר בשולחן למען השם, או נקבה בחרב, מה ההיגיון בזה? ואם דיברת על הטיק טוק שלי, אז אני רק אגיד שאני מעלה שני סרטונים ביום. הטיק טוק שעוסקים רק בלשון, ולשבוע העברית הכנתי סרטונים באמת ממש מיוחדים על השפה העברית, למשל מה מקור המילה העברית, ממתי התחילו לקרוא לשפה שלנו עברית, כולם בטוחים שזה כבר בתנך, בתנך לשפה העברית היא, זה לא השם שלה, מה כן, תמתינו לסרטון בטיק טוק, ועוד כל מיני דברים, וואו. שוב העברית היא מדהימה, יש דברים מדהימים, כן. כיפים, זה לא רק שורשים, זה תהיה פועל והתפעל, שזה גם מעניין, אבל יכולים... באמת אין סוף דברים. אנחנו יכולים לדבר שעות על העברית, וזה תמיד מקסים ומעניין, אבל נכון. זמננו קצר, נזמין את הציבור כן. להאזין להסקט ולטיק טוק הלשוני ולעבודה הנפלאה שאתה עושה. ירעם נתניהו, תודה רבה לך. תודה רבה לך, שלום. שבוע עברית שמח, שבת שלום.